נועה קירל עדיין תלמידה בחטיבת ביניים, אבל כבר כובשת את הרשת וגם את סצנת המועדונים. איך זה עובד ביחד, איך היא מתמודדת עם הביקורות, ואיך היא קשורה לג'סטין ביבר. ביררנו איתה הכל באמצע הלילה בהופעה לייב. בזמן שילדים בגילה חוזרים בשישי בערב מבילוי או אפילו כבר ישנים, נועה קירל נמצאת בשיא הערב שלה. השעה 3 לפנות בוקר. הופעה אחת כבר מאחוריה, ותכף היא עולה להופעה השנייה. סלפים קהל של משתוללים! ספרי לי מה אנחנו עושים פה. אנחנו במופע בקומפורט 13, בלייב מיוחד. של גייז ולסביות, ואני חושבת שזה מדהים, זה כיף לראות שהקהילה מחבקת אותי ואני מחבקת אותם בחזרה, מדהים, אני אוהבת כמה שיותר הופעות, אחת אחרי השנייה, והכי כיף בעולם. יו, ready set, let's go, אם אני בפנים בדוק שכולם יעבור. נועה כיכבה עד לא מזמן בתוכנית פושרס, שעוקבת אחרי הורים שדוחפים את הילדים שלהם להצלחה. היא הוכיחה בתוכנית שאף אחד לא דוחף אותה, חוץ מהיא עצמה. מה, תהיו איתי בבקשה! מה יש לך פה, מי פה? חיים אחרי פושרס? האמת שמטורף, ברחוב, קשה להסתובב, קופצים, וזה מדהים, וזה בדיוק כמו שרציתי, וזה חלום שמתגשם. וזה הכי כיף בעולם, אני לגמרי חיכיתי לזה. כמעט שנה עברה מאז שהיא פרצה עם שיר הבכורה של המדברים והפכה ללהיט ברשת. שלושת הסינגלים הראשונים שלה צברו קרוב ל-7 מיליון צפיות ביוטיוב, תופעה שלא נראתה במחוזותינו לילדה בת 14. יחד עם ההצלחה הגיעה גם הביקורת. השיר קילר שמתהדר בקליפ סקסי ופרובוקטיבי לא עבר בשקט והרים הרבה מאוד גבות. אני חושבת שאחרי התוכנית ראו, הבינו מי אני באמת, והבינו שזה לא פרובוקציה ושאני כאן כדי להישאר, והכל זה שטויות, ומעריכים אותי הרבה יותר. בשבוע שעבר היא עלתה לכותרות בזכות צירוף מקרים משעשע. ג'סטין ביבר פרסם באינסטגרם תמונה של בחורה אלמונית עם דמיון מפתיע לנועה. אבל לא, זו לא היא שהוא חיפש. לא שהיא הייתה מתנגדת. האמת שלא, ואני ממש הופתעתי לראות את זה, אני הייתי בהלם. הוא כאילו הטיפוס לך בבנים? ג'סטין ביבר, זה ג'סטין ביבר, אין מה לעשות. יש בינתיים יש לה אמנם רק 3 שירים בקטלוג, אבל נועה כבר הצליחה לבנות לעצמה קהל מעריצים נאמן. ותתפלו, לא רק ילדים אוהבים אותה. האמת שיש גם קהלים שאני מופיעה, וזה 18 פלוס ו-21 פלוס, וזה מדהים לראות שאני ממש פונה לכל הגילאים, וזה מדורף, כי חשבתי שאני פרוץ, ואתם ילדים בני 15 אוהבו אותי. זה מדהים לראות שמגיל 10 עד גיל 30, זה מטורף. כבר הבנו שנועה היא לא זמרת סטנדרטית, ולכן היא מכוונת גבוה. פופ בינלאומי עם שואו גדול, והיא כבר יודעת בדיוק איך הוא ייראה. יש לי 3 רקדניות, בינתיים במופע הזה, וכל מופע הזה משתנה, יש יותר, יש פחות. בעזרת השם שיהיה מופע שלי, שזה אלבום, אז יהיה כמה שירים, ויהיה אפילו אולי 10 רקדנים, 20, כמו שצריך. כמו ביונסה. לאט לאט, כן, מקווה לבנות משהו. מה בא לך להיות שתהיה גדולה? כשאני גדולה בא לי להיות, אתה יודע, אפשר להגיד, בא לי להיות ביונסה, בא לי להיות ריאנה, אבל בא לי להיות נועה קירל. רק ללכת עם זה הכי גבוה.